אחת. אז הנה, אנחנו מוקלטים, וכמו שאני אומרת, שמי עדי, אני מגיעה מחברה שנקראת עת לדעת, אנחנו עוסקים בהדרכות לחינוך פיננסי חברתי, בכל מיני תחומים שקשורים לתחום הזה של ההתנהלות הפיננסית שלנו, עם ראייה חברתית. אנחנו בעצם נמצאים בשיתוף פעולה עם אתר כל זכות, ואנחנו מעבירים את ההדרכות לגבי השימוש הנכון, היעיל והמתאים באתר. אני לא יודעת מי מכם יצא לו להתקל באתר, זה אתר שאנחנו היום נסביר ממש את כל הרציונל שעומד מאחוריו, את המבנה שלו, את הדרך הנכונה להשתמש בו. ובאמת במהלך ההרצאה, אם יש לכם נושא הזכויות הוא נושא עצום, ענק, אם יש לכם רעיונות או דוגמאות או שאלות לגבי הנושא של הזכויות, זה המקום לחשוב עליהם, זה המקום לחשוב איך אפשר למצוא את הזכויות שלנו, לממש אותם, ואנחנו נסביר את הכל במהלך ההרצאה. אז אני משתפת את המצגת של ההרצאה, וכמו שאמרתי, אפשר לכתוב שאלות בצ'אט, אפשר גם, אם משהו ממש ממש לא מובן, לעצור אותי, אבל העדיפות זה להקשיב לכל ההרצאה, כדי שתוכלו, לכל ההדרכה, כדי שתוכלו באמת להבין את מה שמדובר. אז אתר כל זכות, בואו נתחיל. אוקיי, אז כל זכות, דבר ראשון, חשוב להגיד שהוא אתר, הוא אתר אינטרנט, הוא אתר אינטרנט פתוח לכולם, הוא לא אפליקציה, הוא לא איזשהו פיצ'ר שצריך לקנות מאיזושהי חנות, הוא לא שום דבר שמוגבל בשימוש, הוא פשוט אתר פתוח, והוא משמש כמאגר המקיף ביותר על זכויות לתושבי ישראל. האתר הזה מאגד בתוכו את כל המידע שיש, הוא רוצה לאגד בתוכו כמה שיותר מידע שיש בנושא של זכויות, ואיך אפשר לממש אותם, איך אפשר להגיע אליהם, ומה פרטי הזכויות. דוגמאות לנושאים שאפשר למצוא באתר, גזרתי לכם ככה את רשימת הנושאים כפי שמופיעה בדף הבית של האתר. אתם רואים שיש נושאים מנושאים שונים, ויש גם את הנושאים הפופולריים לפי מידת הביקור בדפים שלהם, כמו שאתם רואים, כמובן הקורונה, שעכשיו היא תחום זכויות מאוד מאוד פופולרי, נושא התעסוקה, זכויות העובדים, פנסיה, דיור, אנשים עם הכנסה נמוכה וקשיים כלכליים, מחלות, בריאות, בסדר? אלה הנושאים הפופולריים שבאמת משמשים את מי שמשתמש באתר, ויש עוד נושאים רבים, אחרי זה נפתח ונראה את כולם. ככה לקראת לחימום, שאלה, בנושא של זכויות, בואו נראה מי יודע, אפשר לענות בצ'אט, אפשר גם שנייה לפתוח את המיקרופון. אדם שעובד בשני מקומות עבודה, מה הוא צריך לעשות? יש לו הכנסה משני מקומות עבודה, מה הוא צריך לעשות? תיאום מס. תיאום מס, אמרה אני. נכון, זו התשובה האוטומטית, בדרך כלל זו התשובה שאנחנו מקבלים כשאנחנו שואלים את השאלה הזאת, וזה באמת משהו די ידוע. אבל יש עוד משהו שצריך לעשות. מישהו יודע? להביא אישור ממס הכנסה, שלא ינקו מס במקור. זה התיאום, נכון? מישהו עוד יודע? ליידע את שני המעסיקים. אוקיי, אז באמת, כשאנחנו מקבלים הכנסה מכמה מקומות עבודה, מומלץ אומנם לערוך תיאום מס, אבל זה לא הדבר היחידי שמומלץ לעשות. התשובה פה, אתם רואים את זה בשאלה אמריקאית, אבל התשובה היא באמת שצריך לעשות תיאום גם במס הכנסה, לידע כמובן את שני המעסיקים, להביא להם את התיאום, אבל גם כדאי לעשות ברוב המקרים תיאום בביטוח לאומי. וזה דוגמה לזכות מאוד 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 כללית, שהיא לא תמיד ידועה לציבור. תיאום מס זה משהו שאנחנו יודעים עליו, בגלל שהרבה פעמים המעסיקים מבקשים את זה מאיתנו, ששמענו מחבר, או שיצא לנו כבר להתנסות. תיאום בביטוח לאומי זוהי זכות שהיא קצת פחות ידועה, המעסיק בדרך כלל לא מבקש מאיתנו את הדבר הזה, ובואו אני אראה לכם איך זה נראה רגע באתר מס הכנסה.
באתר, כל זכות, כשאני נכנסת לאתר כל זכות ומבררת על תיאום מס, אז דבר ראשון אני נתקלת באיזה ריבוע ירוק שנותן לי את האינפורמציה הראשונית והבסיסית לגבי אותו דבר שאני מחפשת. ופה האתר, חוץ מזה שהוא מסביר לי במילים פשוטות מה זה אומר תיאום מס, מי שהכנסתו נובעת מכמה מקורות, אני מזכירה שתיאום מס רלוונטי גם למי שיש לו הכנסות, לדוגמה מקצבה, או הכנסות מאובדן כושר עבודה, רשאי לערוך תיאום מס ולהימנע מתשלום מס עודף במשך שנת המס. ועוד דבר שהאתר כבר בשורה השלישית יגיד לי, זה שמומלץ לעובד, העורך תיאום מס הכנסה, לערוך גם תיאום מס מול ביטוח לאומי, ופה אני גם יכולה לקבל את הפרטים. מה זה אומר? פה האתר משמש אותנו ככלי להבהיר לנו זכויות שאנחנו לא יודעים על קיומן. וזה משהו שצריך להבין בבסיס האתר. האתר, המטרה שלו הוא באמת לתת לנו את המידע שהוא בעצמו מבין שאנחנו לא תמיד יודעים לחפש. וככה באמצעות הכלים שאני אדגים עוד מעט יותר בפירוט, הוא מראה לנו ומרחיב לנו את ההסתכלות על כלל הזכויות שמגיעות לנו, וככה אנחנו יכולים בסופו של דבר לקבל את מרב הזכויות שלנו במצב הנוכחי שלנו. אז זה היה דוגמה ככה מזכויות כלליות שרלוונטיות לציבור גדול, רלוונטיות לתחום התעסוקתי. אבל זכויות זה לא רק ביטוח לאומי, לפעמים יש לנו ככה תחושה שמי שנותן לנו זכויות זה דווקא ביטוח לאומי שאחראי על הקצבאות שלנו, עכשיו עם כל הסיפור של האבטלה, עם כל הסיפור של המענקים המיוחדים, אבל ביטוח לאומי הוא לא ספק הזכויות היחידי, יש לנו זכויות ממקומות רבים נוספים. לדוגמה, יש לנו זכויות צרכניות, ידעתם שיש לנו זכויות בתחום עמלות הבנקים? הנה, אני מראה לכם איך ככה שוב הריבוע הירוק מהאתר, מסביר לנו מהם מסלולי העמלות במחיר חודשי קבוע בחשבון עובר ושב בבנק, שזוהי זכות שאנחנו זכאים לה, שהבנקים חייבים להציע לנו כלקוחות שלהם, איזשהו מסלול עמלות בסיסי, שהוא קובע את המחיר שאנחנו משלמים עבור כל פעולה ופעולה שאנחנו עושים בחשבון הבנק. זו זכות צרכנית, כצרכן של הבנק, שאנחנו זכאים לה, ואם אנחנו לא יודעים עליה, או הבנק שלנו בצורה יזומה או לא יזומה, לא הציע לנו, אנחנו יכולים לפספס פה זכות ששווה הרבה כסף. זכות שיכולה לחסוך לנו כסף בחשבון בנק האישי שלנו, ולכן כדאי להיות מודעים גם לזכויות מתחומים אחרים. אנחנו יודעים, כולנו יודעים, וקרה, אני מתארת לעצמי לכולכם, שבעבר לא הצלחתם או לא רציתם או לא הגעתם לידי מימוש של זכות. יש סיבות. למה אנחנו בעצם לא מצליחים לממש את הזכויות שלנו? אנחנו יודעים שמימוש הזכויות היא בעיה. היא בעיה, אפילו דוח מבקר המדינה מ-2015 הציף את הבעיה הזאת, העלה אותה, וטען שיש בעיה של מימוש של זכויות. אז באמת, הנושא הזה של מימוש הזכויות הוא בעייתי מבחינת האנשים שהזכויות צריכים להגיע אליהם. יש לכם רעיון למה אנשים לא מצליחים להגיע לזכויות שלהם? חוסר ידיעה. חוסר ידיעה, נתנו עכשיו דוגמה, נכון. נתנו דוגמה לזכויות שאנחנו באמת מחוסר ידיעה לא מממשים. ובאמת, יש עוד חסמים, אתם מכירים את זה, חסמים בירוקרטיים, חסמים של חוסר הבנה, לפעמים זה אפילו חסמים שהם בחלקם רגשיים, כי אנחנו לא יכולים להגדיר את עצמנו לטובת הזכות הזאת, זכויות עובדות על הגדרות הרבה פעמים, ואנחנו לא רוצים להיות תחת ההגדרות. זה יכול להיות חסמים של שפה, יש כל מיני חסמים, ובאמת דוח המבקר קבע שהחסמים האלה גורמים לאיזשהו עצירה של מימוש הזכויות דווקא באוכלוסיות שהזכויות כל כך חשובות להן כדי לצמצם את הפערים. ודווקא שם החסמים זה מה שמפריע. אז בואו נעבור רגע, אני אעבור איתכם על 4 חסמים שקיימים למימוש זכויות. 4 החסמים האלה שאנחנו מזכירים, הם חסמים שאתר כל זכות רוצה להתמודד איתם, ולנסות לסייע לציבור שזכאי לזכויות, לא להיתקע בגלל החסמים האלה.
אז החסם הראשון, אמרתם ואמרנו והדגמנו, זה באמת אי ידיעת הזכות. יש הרבה זכויות שאנחנו פשוט לא מכירים, לא יודעים על קיומם. והאתר מנסה להתמודד עם הבעיה הזאת. חלק מזה, הראיתי לכם עכשיו, הוא פשוט על ידי לחשוף זכויות נוספות. ברגע שאנחנו מחפשים זכות מסוימת, אז הוא חושף לנו זכויות נוספות. הוא חושף את זה על ידי אזכור, הוא חושף את זה על ידי הפניה, וככה בעזרת החשיפה של הזכויות הנוספות אנחנו נוכל להכיר יותר. עוד דבר שהאתר עושה כדי להתמודד עם הנושא הזה, הוא לסדר את הזכויות בצורה קצת שונה, כדי שאנחנו נוכל לראות תמונה מלאה של הזכויות שמגיעות לנו. אז אנחנו נראה בהמשך איך זה נראה באתר ממש. חסם נוסף שיש, וזה חסם שבדרך כלל עולה, הוא הנושא של הבירוקרטיה. יש הרבה זכויות שדורשות מילוי של מסמכים מסוימים, קודם כל מציאת המסמך הנכון, הבנת המסמך ומה אני צריך למלא, אם זה תפסים, אם זה להתקשר בשעות מסוימות, אם זה להגיש את זה למקום מסוים. כל התהליך של מימוש הזכות יכול להיות תהליך מאוד מורכב, והוא הרבה פעמים מונע מאנשים לממש את הזכות. כי גם אם הם יודעים שמגיע להם, או שיש איזשהו תשלום שהם זכאים אליו, הם מתעייפים או מתקשים מהדרך הסבוכה להגיע למימוש. ופה גם אתה רוצה לקחת את הדבר הזה ולנסות להגיש את הזכויות בצורה הכי נגישה, הכי פשוטה, כדי שתהליך המימוש יהיה הכי ברור ולא כל כך מסובך לביצוע. חסם נוסף שאנחנו מתייחסים אליו באתר, זה הנושא של השפה שבה משתמשים כשרוצים להסביר זכות. זכויות, זה צריך להבין, זכות היא חיה משפטית. מה זה אומר? מי כותב זכויות? מי שכותב זכויות זה אותם אלה שכותבים חוקים, זה משפטנים, פרלמנטרים, למיניהם, שמנסחים הנחיות והוראות ביצוע ותקנות, ושם נולדות הזכויות. עכשיו, הניסוח הרבה פעמים הוא מאוד קשה להבנה. גם אם אנחנו חושבים שאנחנו זכאים לזכות, אם אנחנו ניכנס למקור של הזכות, לאיפה שהיא כתובה, וננסה לקרוא אותה, לא בטוח שנבין. מה אנחנו אמורים לעשות, האם הקריטריונים חלים עלינו או לא חלים עלינו. ואתר כל זכות לקח על עצמו לפרש את הזכויות לשפה מדוברת, פשוטה, במשפטים תמציתיים. הראיתי לכם את הריבוע הירוק. הריבוע הירוק הוא באמת תמצות הזכות בשפה מדוברת עם עיקרי הדברים, ואת הריבוע הזה אנחנו נוכל לראות בכל דף ודף שיש באתר, כדי להסביר לנו יותר טוב על מה מדובר. אז זה החסם שאנחנו גם אותו מנסים לפתור. והחסם האחרון שאנחנו מזכירים, זה החסם הזה שזכויות באמת מגיעות מהרבה מקומות, ומגיעות מהרבה מקומות במקביל. זאת אומרת, אם אני נמצאת בסיטואציה, לדוגמה, שאיבדתי את מקור ההכנסה שלי, אני זכאית לזכויות מכל מיני מקומות. יכול להיות שאני זכאית להנחה בארנונה מהרשות המקומית, ויכול להיות שאני זכאית לתשלום דמי אבטלה מביטוח לאומי, ויכול להיות שאני זכאית להחזר מס מרשות המיסים, ויכול להיות שאני זכאית לאיזשהו מענק תמיכה ממשרד הכלכלה, ויכול להיות שאני זכאית גם להנחה בשירותי בריאות של קופת חולים. זאת אומרת, אני יכולה להיות במצב שיש לי הרבה מקומות אליהם אני צריכה לפנות כדי לקבל את הזכויות שלי. והמקומות האלה לא תמיד יודעים אחד על השני, הם לא יכולים להגיד לי, לכי, תבדקי גם שם, והם גם לא תמיד מכירים את כל הפרטים. וזה מייצר מצב שבו אנחנו, בתור אזרחים שזכאים לזכות, צריכים לעבוד בליקוט זכויות, ללקט ולאסוף זכויות מכל מיני מקומות. הרבה פעמים זה ממש דורש מאיתנו משאבים של זמן, וזה באמת יכול לייצר בעיה של אי מימוש, של חסם, שאנחנו לא מגיעים. יש לנו הרבה מקרים שאנחנו נתקלים בהם, של אנשים שמתווכחים ומוכיחים ושולחים תפסים והכל מול ביטוח לאומי, מצליחים, מקבלים את הזכויות שמגיעות להם בביטוח לאומי, וזהו. אין להם כבר כוחות לפנות לרשויות נוספות, לספקים נוספים, שמהם הם זכאים לזכויות. אוקיי? ואז מה שנוצר פה זה באמת סביבה שמקשה על מיצוי זכויות, ואתר כל זכות מטפל בבעיה הזאת בעיקר, הוא מטפל בכל 4 החסמים
ביקשו שאני אחזור, החסם של חוסר הידיעה, החסם של הבירוקרטיה והסיבוך של המימוש, החסם של השפה וההבנה של הזכות, והחסם של הריבוי מקורות. מהם אנחנו זכאים לזכויות. ועל ידי המבנה של האתר, אנחנו נראה שהוא מרכז את כל הזכויות מכל המקורות למקום אחד, שאנחנו יכולים על ידי קריאה של דף אחד להבין ממי מגיע לנו מה, ואיך אפשר לקבל את זה. אוקיי? עכשיו, הנושא הזה של מיצוי זכויות הוא נושא קיים. הוא נושא קיים כבר תקופה, ויש כל מיני פתרונות שקיימים באקלים שלנו, באזור, במדינה, למיצוי זכויות. הפתרונות האלה מורכבים מכמה סוגים. הסוג הראשון שאנחנו רואים ויודעים שקיימים, זה פתרונות שיש להם עלות כספית למצות את הזכויות שלנו. זה יכול להיות חברות למיצוי זכויות, כל מיני חברות שמפרסמות את עצמם, שאתם מכירים בטח את השמות המוכרים יותר. זה יכול להיות גם סתם משרדי עורכי דין שמחפשים לקוחות שיכולים להיעזר בהם בתשלום, בנושא של מיצוי זכויות של רשלנות רפואית, או מיצוי זכויות אחרות, או בעבודה. זה יכול להיות גם אפילו סוכני ביטוח ויועצים פנסיוניים, שרוצים לעזור לנו לממש את הזכויות הפנסיוניות שלנו, והם דורשים עבור זה איזשהו תשלום, זה בעלות כספית. ובאמת אנחנו נתקלים בכל האקלים הזה, בכל החברות האלה, שבאמת יכולות לעזור לנו, להתקדם לזכויות מסוימות, אבל זה יעלה לנו כסף. עכשיו, אני לא נכנסת לוויכוח האם זה נכון שגובים איתנו כסף כדי למצות זכויות שמגיעות לנו על פי דין, ובעצם אנחנו לא אמורים לשלם כדי להגיע אליהם. אנשים רואים את זה לחיוב או לשלילה, האם באמת יש פה איזשהו חיסכון בזמן, האם יש פה איזשהו חשיפה יותר טובה לזכויות, או האם יש פה איזשהו ניצול. צריך לשים לב לדבר הזה ולדעת שזה רק אחד מהפתרונות. הפתרונות הנוספים שיש בנושא של מיצוי זכויות, הוא באמת גופים ללא כוונת רווח, שחלקם באים כדי לייעץ לנו ולתת לנו מידע, חלקם הם ממשלתיים, או מתוך הרשות, למשל שיל, שירות ייעוץ לאזרח, שמוקם ברשות המקומית, שנותן ייעוץ חינם לאזרחים, לדוגמה מרכזי מידע למיניהם, כמו כוכבית 8840, שזה המרכז מידע של המשרד לשוויון חברתי, לאזרחים ותיקים. יש עוד מרכזים כאלה שמתעסקים ונותנים מידע בנושא מיצוי זכויות. יש ארגונים שהם ממש עמותות שמתמחות בקהילות שזכאיות לכל מיני זכויות, כמו האגודה למלחמה בסרטן שמתמחה בזכויות לחולי סרטן, או אגודות רפואיות אחרות שמתמחות בקהילות שלהם, עלות למוגבלים, או שוב, יש הרבה כאלה, שבאמת ארגונים ללא כוונת רווח שלקחו על עצמם את המשימה הזאת, קצת לעזור לציבור הרחב, לציבור הזכאי, להגיע לזכויות שלו ולממש אותם. אנחנו מחלקים אותם לשני סוגים, הסוג שפשוט נותן את המידע, והסוג שממש עוזר בצורה אקטיבית להגיע לזכויות ולממש אותם. עכשיו, אתר כל זכות שייך לסוג שנותן את המידע, יש בו המון מידע, כמו שהתחלתי להגיד, הוא אתר ללא כוונת רווח, אתם לא תראו בו פרסומות ולא תשלמו עליו דמי מנוי, והוא לא יבקש כסף על המידע שהוא נותן, אבל הוא נותן מידע, הוא לא מספק איזשהו ליווי יד ביד, כמו שקראנו לזה, כדי לממש בפועל את הזכות, והוא גם לא יבחן האם אתם מסתדרים עם המידע שהוא נתן. יש מנגנון ככה שאפשר לגשת לאתר, אבל אין בו איזשהו קו חם שאפשר להתייעץ עם אנשי האתר. מה שכן האתר החליט לעשות, זה להכניס בכל דף של זכות את השמות ואנשי הקשר והמספרי טלפון והכתובות של הארגונים שכן יכולים לעזור. זאת אומרת שאם אתם מגיעים לאיזשהו נושא שאתם מחפשים באתר ולא בטוחים שאתם יכולים להתמודד איתו בעצמכם, יש בתוך האתר את המידע למי כן אפשר לפנות כדי להתייעץ או כדי לשאול או כדי לבקש עזרה. וזה, אני אראה לכם, זה עוד תוספת שהאתר יכול לעזור, גם אם הנושא קצת גדול עליכם, אתם עדיין יכולים להיעזר בו כדי להבין מי הכתובת, עם מי אפשר לדבר כדי להיעזר. אז כמה דברים, כמה עובדות על האתר ככה בגדול, שנספר קצת יותר על מה מדובר. אז כמו שאמרנו, אתר כל זכות הוא אתר
שפועל ללא כוונות רווח. הוא הוקם בשנת 2010, אנחנו חוגגים עכשיו עשור לאתר. הוא הוקם כיוזמה פרטית של אדם פרטי שהחליט להתעסק עם התחום הזה של מימוש הזכויות, והשקיע כספים ואסף תורמים והתחיל לפתח את הפלטפורמה הזאת, וב-2017 האתר זכה במיזם הזכויות הממשלתי. אנחנו היום פועלים בתמיכת משרד המשפטים, המטה לישראל דיגיטלית והג'וינט, שהם בעצם תומכים באתר הזכויות הממשלתי, והאתר הזה גם מופץ ומפורסם בכל משרדי הממשלה כמנוע, כחיפוש זכויות ומידע של זכויות. המידע שם הוא בחינם, אין דמי מנוי, אין משתמש, אפשר להיכנס שוב ושוב, אפשר לשלוח את הקישור לאנשים אחרים שזה יכול לעניין אותם, אפשר לפרסם. יש לנו כרגע מעל 6,500 ערכים בעברית באתר שמפרטים את נושא הזכויות. האתר מתורגם כמעט 80% ממנו גם לערבית, וגם שם אנחנו רואים שימוש בנושא הזכויות בחברה הערבית. בסך הכל האתר הזה מאוד פופולרי, יש בו משתמשים רבים, אנחנו כל הזמן בודקים ומנטרים את המשתמשים, האם הם מצאו את מה שהם חיפשו, האם עזר להם. אתם תראו באתר שהוא שואל בכל עמוד, האם העמוד סייע, האם זה באמת עזר, כדי לדעת האם זה כתוב מספיק ברור, האם אנחנו יודעים איך השתמשו במידע שלנו. והאתר באמת פועל כך, כמו שאמרתי, כבר 10 שנים, והיום זה בתמיכה ממשלתית, לפחות ברובו, והמטרה זה להנגיש. איך אנחנו שומרים על זה שהמידע באתר יהיה עדכני? אז שיטת המידע באתר והאיסוף של המידע באתר היא שיטה של הצלבה. כל זכות זה ארגון שמפעיל אנשים שהתפקיד שלהם הוא לייצר קשר עם כל ספקי הזכויות, שזה יכול להיות משרדי ממשלה, עמותות, מעקב אחרי פסיקה, רשויות מקומיות, וכל הספקים האלה בעצם מזינים אלינו את המידע שיש להם על הזכויות, על הקריטריונים, על איך אפשר להשתמש, איך אפשר לממש, למי אפשר לפנות, מה מספרי הטלפון של הפקיד המטפל, ממש ברמה כזאת, ואנחנו פשוט מאגדים ומסדרים מחדש את כל המידע, כאשר כל הזמן הבדיקה היא האם מה שכתוב באתר זה באמת מה שקורה בשטח. אז יש לנו מנגנון שנקרא הצעת שינוי, שהוא מנגנון שמקבל בעצם את המשוב מהשטח, האם המידע שנתנו מתרחש. המנגנון הזה נמצא בתחתית כל עמוד, אתם יכולים לראות אותו פה. כמו שאמרתי, יש את השאלה האם העמוד סייע לכם, כן או לא, ויש את השאלה האם יש לכם הצעות לעדכון או מידע נוסף שקשור לדף שבו חיפשתם. לדוגמה, אם נכנסתי לזכות וראיתי שכתוב שם משהו, אבל בפועל אומרים לי אחרת, מתנגדים לתת לי את הזכות, או אומרים לי או אני מנסה לעשות והתהליך לא מצליח, אני יכול להציע פה באמצעות הלחיצה על הכפתור הזה של הצעת שינוי, איזושהי פנייה לאתר, ובאמצעותה להעיר על התוכן, להגיד, משהו שם לא בסדר, זה לא קורה, אמרו לי ככה, הקריטריון שכתבתם לא נכון, באמצעות המשוב הזה שאנחנו מקבלים מהשטח, אנחנו בתור מנהלי התוכן של האתר יכולים לבדוק מול הספק של הזכויות, אותו משרד, אותו הרשות, האם באמת זה הקריטריון, האם באמת ככה צריך לממש את הזכות. וזה מאפשר לנו הרבה יכולת לייצר אתר מאוד רלוונטי, מאוד מהימן, ובכל עמוד, בתחתית העמוד, גם כתוב לכם מתי המידע עודכן, עד כמה הוא רלוונטי. פה זו מצגת שלוקחת צילום מסך ישן, אז אתם רואים שהעדכון פה הוא פה בשורה התחתונה. הוא מ-2019, אבל כשניכנס לאתר עצמו, תראו שהעדכונים שם הם עדכונים ממש חדשים, ואנחנו יכולים ככה לבחון באמת עד כמה המידע שלנו רלוונטי. אז זה הנושא הזה של איך האתר עובד. יש לנו גם, מי שמעניין אותו מבחינת נכדים,
כל נושא הזכויות עכשיו עולה קצת מדרגה, ויש לנו גם פיצ'ר שאפשר לגלוש בו ולהתעניין בזכויות שקשורות לנוער. זה אתר ככה מיוחד לנוער, שנראה יפה יותר. ולסיכום של הנושא הזה של איך בנוי האתר, חשוב לי להגיד שמה שהמיוחד באתר שלנו, באתר כל זכות, זה הסדר שאנחנו עושים במידע. מידע אפשר לקבל מהרבה מקומות. יש הרבה מידע באתר של ביטוח לאומי, יש הרבה מידע באתרים נוספים, באתר של רשות המיסים ובאתר של עיריית ירושלים, ובאתר אולי של המשרד לשוויון חברתי ובאתר של בנק ישראל. יש המון המון מידע. מה שהאתר כל זכות עושה, הוא לוקח את כל המידע הזאת, ואומר לנו, אני בטוח שאתם לא יודעים לחפש את הכל. אז בואו אני אתן לכם את זה מסודר, בצורה כזאת שרק תגידו לי, מי אתם? אתם אנשים אזרחים ותיקים, עם הכנסה נמוכה, אתם אנשים עם מוגבלות, אתם אנשים צעירים שאיבדתם את מקום ההכנסה שלכם, מי אתם? לפי איך שתגדירו את המצב שלכם, את הסיטואציית חיים שלכם, האתר כבר יפרוס בפניכם את כל הזכויות שרלוונטיות לאותה סיטואציית חיים. וככה אתם תדעו גם זכויות שלא ידעתם על קיומן, אתם תקבלו תמונה יותר רחבה מה באמת מגיע לכם ומה הקריטריונים לכל דבר, וככה אנחנו יותר נהיה בטוחים שתצליחו למצות את הזכויות שלכם בצורה ברורה. אז בואו ניכנס לאתר עצמו. אני נכנסת ממש לאתר באינטרנט. כולם רואים מספיק ברור את האתר? אם יש מישהו שלא רואה מספיק ברור, אז תגידו לי, אוקיי? זה דף הבית של אתר כל זכות. חשוב לי מאוד שתראו אותו, כדי שתדעו שאתם מגיעים אליו כשאתם מחפשים את אתר כל זכות. אוקיי? אני כבר יכולה להגיד שכשכותבים כל זכות בגוגל, אז לפעמים קופצים כל מיני אתרים אחרים שפשוט רוכבים על הרצון שלכם למצוא זכויות, והם לאו דווקא אתרים ללא כוונת רווח, ולכן חשוב לדעת שנכנסתם לאתר של כל זכות, שהוא אתר, כמו שאתם רואים, שכתוב ככה, כל זכות ORGIL, זאת אומרת, אתר ללא כוונת רווח, וזה דף הבית שלנו. עכשיו, יכול להיות שחלקכם כבר יצא לכם להיכנס לאתר ולא הגעתם לדף הבית, כי גם אם תכתבו בגוגל דמי פגיעה בעבודה, הוא יכול לקחת אתכם ישר לדף הרלוונטי באתר כל זכות, ואז לא תעברו דרך דף הבית, אבל אני רוצה ככה שתכירו ותדעו איך זה נראה. אז מה עושים? איך האתר הזה בנוי? איך זה נראה? אז זה, כמו שאמרתי, דף הבית, ובדף הבית יש לנו בעצם שתי אפשרויות לחפש מידע. דבר ראשון, יש לנו שורת חיפוש שאנחנו מכירים את זה ממקומות אחרים, ופה אנחנו יכולים לחפש מידע במילים חופשיות. פשוט לכתוב מה אנחנו מחפשים. בואו נניח שאני מחפשת את אותו זכות שדיברנו על עמלות הבנק, אוקיי? אז אני רוצה לכתוב פה עמלות בנק, אוקיי? אני כותבת עמלות, הוא כבר פותח לי כל מיני זכויות שקשורות לעמלות, אבל אני רוצה רגע להגיע לזכות של עמלות הבנק, אוקיי? אני עושה Enter, ויש לי תוצאות של חיפוש, אוקיי? התוצאות של החיפוש, כמו בגוגל, אבל זה תוצאות חיפוש בתוך האתר, נותנות לי כל מיני אפשרויות עם החיפוש עמלות בנק, ואני רוצה להיכנס, למשל, אני רואה כבר שיש פה איזושהי הנחה בעמלות הבנק לאזרחים ותיקים, או מסלולי עמלות במחיר חודשי, שזה הזכות שנכנסנו קודם. בואו ניכנס רגע, נראה שזה באמת הזכות שנכנסנו קודם. אני נכנסת, ובואו נראה רגע איך זה בנוי. אז נכנסתי לזכות כלשהי, לא משנה, חיפשתי פה דוגמה, כל זכות שחיפשתי, נכנסתי לזכות שנקראת מסלולי העמלות במחיר חודשי קבוע בחשבון עובר בשלב. כתוב לי גם שזו זכות, אתם רואים, כתוב בסוגריים. לפעמים אנחנו מוצאים משהו והוא לא באמת זכות, אז לפעמים תשימו לב רק לדקות הזאת. יש פה המון מידע באתר שהוא מידע על תהליכים או על מושגים או על מוסדות, ולאו דווקא על זכויות. בכל דף כזה של זכות יהיה לי את הריבוע הירוק, כמו שאמרנו, שמדבר בצורה תמציתית וברורה. מה זו הזכות הזאת? מי נותן אותה?
אוקיי? האם היא רלוונטית? כדאי תמיד לקרוא את הדף הזה, כי זה אומר האם כדאי להמשיך לקרוא. כי יש אחרי זה עוד המון מידע רלוונטי, אם זה קשור אליי. אז אנחנו נרצה לקרוא את הריבוע הזה, כדי להבין האם יש טעם להמשיך לקרוא. אז זה הריבוע הירוק. מתחתיו יש פירוט על מה מדובר, איך זה נולד, מה זה מסלול בסיסי, מה זה מסלול מורחב, מי זכאי, הנה, כל אדם שמנהל חשבון בנק זכאי, איך אני אמור לממש את הזכות הזאת, ומה חשוב לי לדעת על הזכות, אוקיי? המבנה הזה חוזר על עצמו בכל דף שקשור לזכות. מה הזכות? מי זכאי אליה? איך מממשים אותה? ודברים נוספים שחשובים לדעת, אוקיי? זה יחזור לי בכל עמוד ועמוד. מעבר לזה, יהיה לי פה, כמו שאמרתי, הפניות למוקדים שיכולים לעזור לי אם אני נתקל בבעיה לממש את הזכות, לדוגמה, הרשות להגנת הצרכן, שירות ייעוץ לאזרח, אוקיי? וגם ארגוני סיוע. ארגוני סיוע זה אותם ארגונים ללא כוונות רווח, שרלוונטיים לתחום הזה של מימוש הזכות בתחום של עמלות בנק. אם אני אלחץ פה על הפירוט, אני אראה את הפירוט של כל ארגוני הסיוע שיכולים לעזור לי לממש את הזכות. אבל בואו נחזור רגע לזכות עצמה. אז אחרי שהבנו מה הזכות הזאת אומרת, אנחנו יכולים לראות האם הקריטריונים לקבלת הזכות חלים עלינו, ואיך, מה לעשות, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לקבל אותה. במקביל, תמיד באתר יופיעו עוד נתונים נלווים או שנמצאים ליד. חיפשנו זכות בצרכנות, אז האתר שולח אותנו גם בכלל לתחום הצרכנות. ראיתי שאלה בצ'אט בתחום הצרכנות, שאולי נספיק להתייחס אליה, אבל אם ניכנס פה לערך צרכנות, אנחנו נמצא את כל הזכויות הרלוונטיות בתחום הצרכנות. שאלנו משהו שקשור לבנקים, אז גם פה אנחנו יכולים להרחיב את המידע שלנו בנושא הזה. אולי אנחנו בכלל צריכים הנחות בעמלות לנכים, כי זה המצב הפיזיולוגי שלנו. אולי אנחנו בכלל לא מדברים על עמלות, אלא ניסינו להבין את הנושא של הגבלה, אוקיי? הגבלה בחשבון, או דברים אחרים. אז מה שהתוכנה עושה זה אלגוריתם, שפשוט בצורה אוטומטית משדר לנו עוד אינפורמציה שנראה לו שתהיה רלוונטית אלינו. אוקיי? וככה אנחנו יכולים להרחיב ולראות את התמונה היותר גדולה של הזכויות שאנחנו זכאים אליהן. אוקיי? אז זה דוגמה ככה לנושא הזה של איך נראה הדף. עוד דברים שחשוב לראות בדף, זה את היכולת שלנו לשתף עם המידע שמצאנו, איך אנחנו יכולים לשתף אנשים אחרים שיכול להיות שזה גם יעניין אותם. למשל, גילינו שהבנק שלנו גובה מאיתנו כסף מיותר, ואנחנו זכאים בעצם לתשלום יותר נמוך מעמלות הבנק, אז אנחנו יכולים את המידע הזה לשתף, בסדר? ולשלוח לכל קבוצת החברים שלנו שיבדקו גם הם, אוקיי? זה הסרגל שיתוף, הוא נמצא גם פה במסך מחשב שגולשים באתר, וגם כשגולשים בטלפון הוא נמצא בתחתית הדף, וגם שם אנחנו יכולים לשתף, אוקיי? בואו נמשיך וניכנס. למשל, אני כן רוצה לראות איזה הנחה מקבלים אנשים עם מוגבלות פיזית. מה ההנחה שהם מקבלים? אז אני נכנסתי פה לזכות נוספת, שהייתה פה ליד הזכות של העמלה, ופה מספרים לי שאנשים שיש להם נכות בשיעור של 40% ומעלה, מטעם המוסד לביטוח לאומי או משרד הביטחון, זכאים להנחה בעמלות הבנקים. זאת אומרת, מעבר למה שחיפשתי על מסלול עמלות בסיסי, שזה היה הזכות הקודמת, עכשיו אני מגלה שאם יש הגדרה של נכות של מעל 40%, אני זכאי להנחה בעמלות הבנק. וגם פה כדאי להכיר מי זכאי, יש לנו פה גם טיפ לדוגמה שיכול להופיע מדי פעם איך לממש את הזכות, אוקיי? ומה חשוב לדעת כדי לממש את הזכות. גם פה תשימו לב שהמידע שולח אותי בחזרה למסלול העמלות לזכות הקודמת, כי אם חיפשתי דווקא את זה, יכול להיות שלא ראיתי
את הזכות הקודמת של המסלול עמלות. אוקיי? וככה אנחנו בעצם מטיילים לנו בין זכות לזכות. מה שחשוב לי להדגיש זה שכדאי לקרוא ולראות לאן האתר שולח אותנו, כי יכול להיות שדברים שם יהיו רלוונטיים אלינו מעבר למה שחשבנו שאנחנו רוצים לדעת. בואו נחזור רגע לדף הבית, ואני אראה לכם עוד דרך להגיע לזכויות. אז היינו בדף הבית, וראינו שעל ידי חיפוש מילים אנחנו יכולים להגיע לזכויות ספציפיות שאותן חיפשנו, ועכשיו אני רוצה, ובאמצעות מעבר מזכות לזכות, אנחנו יכולים להגדיל את המידע, להרחיב את המידע שלנו, ולהיות חשופים לזכויות נוספות שמגיעות לנו. יש עוד דרך לחפש זכויות באתר, וזה דרך הנושאים, אני קוראת להם הנושאים הגדולים. בתחתית הדף, אתם זוכרים, הראיתי לכם את זה בתחילת ההדרכה, יש פירוט מאוד מאוד רחב של המון המון נושאים אליהם האתר מתייחס, אוקיי? זה רשימה חלקית של נושאים, אתם יכולים לראות פה, דיברנו על הנושאים הפופולריים, אבל יש פה גם נושא של בתים משותפים ובחירות, ונושא של חרדים, ונושא של משפחה, ונושא של ניצולי שואה, מתמודדי נפש, יש המון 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 נושאים שהאתר מתייחס לזכויות שלהם. בואו נפתח רגע את הרשימה המלאה. כדאי, אם יש לכם זמן, לעבור על הרשימה, כי יכול להיות שתגלו פה שאתם שייכים לאחד מהקבוצות האלה וזכאים לזכויות. הרשימה המלאה מופיעה לפי האלף-בית, אוקיי? וגם, הנה, אני אדגים, יש פה את הנושא של איכות הסביבה, נושא של אלצהיימר ומחלות דמנציה, אנשים במצב סיעודי, הבחירות לכנסת, הבחירות לרשויות מקומיות, בריאות בגיל השלישי, בריאות ומחלות, אוקיי? גמלאות סיעוד, דיור בגיל השלישי, המון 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 נושאים שמתייחסים לתחום הזכויות, וזה בעצם התתי הפרקים שיש באתר, שכשאני נכנס לאחד מהם, בואו ננסה להיכנס למשל בריאות בגיל השלישי, בסדר? כשאני נכנס לנושא הזה, אני מגיע לא לדף הזכות כמו שראינו בעבר, אלא לדף שנקרא פורטל, והדף הזה פשוט מרכז בתתי נושאים את כל הזכויות הרלוונטיות לנושא הזה, אוקיי? אם אנחנו מדברים על בריאות בגיל השלישי, אז יש פה תתי פרקים שמרכזים את הזכויות, למשל איזה פטורים והנחות מגיעות בנושא הבריאות בגיל הזה, שיקום, ציוד רפואי, טיפולי שיניים, לדוגמה טיפולי שיניים במסגרת סל הבריאות, או שירות נייד לטיפולי שיניים לקשישים ומוגבלים. זה יכול להיות נושא של ניצולי שואה ונכי מלחמה בנאצים, איזו זכויות מגיעות להם, יש כל מיני דוגמאות, סיוע חברתי, רגשי, עזרה סיעודית, שירותים ומידע בתחום הבריאות לגיל השלישי, מחלות רלוונטיות בגיל השלישי, כל דבר כזה כשאני אכנס אליו, אני אקבל בעצם איזשהו פרק שמפרט יותר טוב ומסדר לי את כל הזכויות שקשורות לפרק הזה, אוקיי? נושא של אשפוז בבתי חולים, זה יכול להיות הנושא של אשפוז במרפאות חוץ, או הנושא של עובדים זרים, טיפול תומך, תכנון משפטי, אוקיי? למשל צוואות, ירושות, ייפוי כוח, ואפילו התייחסות לנושא הזה של סוף חיים, מה צריך, איזה זכויות ואיזה דברים כדאי לטפל בהם בתחום הזה. אז גם פה יש לי פירוט, כמו שאמרנו, פירוט של ארגונים שיכולים לסייע, גם מוקדים ממשלתיים וגם ארגוני סיוע שהם בעצם עמותות וארגונים ללא כוונות רווח, שבתחומים מסוימים יכולים לעזור לי לפעול, להגיע לזכות שלי. אוקיי? כל זה תחת הנושא של בריאות בגיל השלישי. עכשיו, גם כאן אני יכולה לקבל עוד הפניות של האתר לדברים נוספים. למשל, להגיע בכלל לתחום הזקנה וההזדקנות, לאו דווקא בנושא הבריאות, ואיזה זכויות קשורות לתקופה הזאת. או פנאי ורווחה בגיל השלישי, שזה גם איזשהו ריכוז של מידע, של זכויות, או של תעסוקה, שאפשר לעשות בפנאי ורווחה לגיל השלישי. בואו למשל נגיד
זה חלק מהבריאות מבחינתי, אז אני נכנסת לפנאי ורווחה בגיל השלישי, וגם פה אני יכולה לראות, שוב, את אותו סוג של עמוד, שמרכז עבורי את המידע המלא על כל הזכויות עם תתי נושאים. הנושא של תעודת אזרח ותיק והטבות נלוות, הנחות בכניסה לאתרים, הנחות במוזיאונים, פטור מהמתנה בתור, נושא של פנאי, פעילות גופנית, רישיון נהיגה, תוכנית כלבי ליטוף לקשישים, מועדוני תעסוקה, אוקיי? זה המון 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 דברים שיש לי מידע עליהם באתר. אם אני אכנס לכל אחד מהם, אני אקבל את מלוא המידע. סיוע, תמיכה וייעוץ, שהם, שוב, זה איזשהו טיפול באיכות חיים בגיל השלישי, אז כל מיני זכויות ותוכניות שיכולות לסייע בזה, וגם כאן המוקדים הממשלתיים שיכולים לעזור, וארגוני הסיוע שיכולים לעזור לבני הגיל השלישי. אם אני אכנס פה לרשימה, אז אני אקבל ממש את כל ארגוני הסיוע עם הטלפונים, הכתובות שאליהם אני יכול לפנות כדי לקבל עזרה אם לא הצלחתי להגיע למימוש של איזושהי זכות. אוקיי? אז בואו רגע ניכנס שוב לזכות ספציפית ונראה איך זה נראה. אני נכנסת לזכות, למשל, של פטור מהמתנה בתור לשירות ציבורי לאזרחים ותיקים, אוקיי? אז כמו שאתם רואים, אנחנו נכנסים לאותו דף עם אותו מבנה של זכות. יש את השם של הזכות, בכמה משפטים בשפה מאוד ברורה, מה הזכות, אזרחים ותיקים שגילם מעל 80 פטורים מהמתנה לתור. הפטור מהמתנה לא חל כשממתינים לטיפול רפואי או בבית מרקחת, או כשממתינים בתוך כלי רכב, אוקיי? ולאדם עם מוגבלות שזכאי לקבל את אותו שירות בלא המתנה, תיתן קדימות בתור על פני האזרח הוותיק. זה ככה המידע המתומצת. אם אני רוצה לדעת יותר, או אני חושב שאני לא מצליח לממש את הזכות הזאת, אז אני יכול להמשיך לקרוא את פרטים של אותה זכות, למשל, שהיא לא תקפה לתור שנקבע מראש, או שנותן השירות רשאי לדרוש הצגת תעודה, בסדר? למי זכאי לזכות הזאת, ושוב, מה נחשב רשות ציבורית למשל, או מה נחשבים מקומות ציבוריים שבהם הזכות הזאת תקפה. אוקיי? לפעמים באתר גם ישולבו דוגמאות, שגם אותם כדאי לקרוא. אם אני לא מבין מספיק מה כתוב בזכות שאליה נכנסתי, אז יש דוגמה שמשולבת, או ראינו קודם גם איזשהו טיפ, איזשהו מידע חשוב שכדאי לקרוא, וזה יכול להוסיף לנו, אוקיי? לקבלת הפטור זה התהליך, יש לגשת בעת העמידה אל אחראי על התור ולבקש את השירות. מה חשוב לדעת? שוב, שגם פה יש קדימות לבעלי מוגבלויות, ועוד דברים שחשובים, גם פה דוגמאות, אוקיי? ושוב חזרנו לאותם ארגונים שיכולים לסייע אם נתקלנו באיזשהו בעיה לממש את הזכות אותה אנחנו רוצים לממש. אוקיי? אז זה ככה דוגמה לזכות. אני אפנה את תשומת לבכם גם לנושא המדריכים. הרבה פעמים הזכויות שלנו כל כך מורכבות, וראיתם, כל כך מפורטות, שקצת קשה לנו להשתלט עליהן, ופה האתר רוצה לעזור עוד יותר. ומה שהאתר בנה זה מדריכים וזכותונים, אוקיי? אפשר לראות אותם מופיעים בכל מיני מקומות. פה מופיע למשל מדריך מיצוי זכויות לאזרחים ותיקים. המדריך הוא פשוט לוקח את נתוני הזכויות האלה שראינו ואספנו, ומסדר אותם בצורה קצת יותר פשוטה ומרוכזת. לדוגמה, אם אני נכנסת למדריך מיצוי זכויות לאזרחים ותיקים, אני רואה בצורת טבלה, אוקיי? את המידע שיש לי על זכויות. פה זה מחולק לפי נושאים, אוקיי? אז שוב, בירוק הכותרת מוסברת, המידע במדריך מיועד לסייע לתהליך מהיר של מיצוי זכויות לאזרחים ותיקים. מומלץ גם להכיר את הפורטל של הנחות והטבות כלכליות בגיל השלישי, אפשר כבר לגשת אליו, ותמיד אפשר לפנות לכוכבית 8840 של המשרד לשוויון חברתי, כדי לקבל מידע נוסף. המדריך עצמו לוקח את כל הזכויות שדיברנו עליהן, וכבר הגענו אליהן מכל מיני מקומות שונים, ומסדר אותם באיזושהי טבלה, כדי שנוכל לרפרף ככה
בצורה מהירה יותר, ולבחון מה הזכויות הרלוונטיות ספציפית לכל אחד. האם האזרח הזה מקבל קצבת זקנה מביטוח לאומי? אם לא, אז כדאי להיכנס ישר לזכות הזאת של קצבת זקנה ולראות מה הסיפור. האם הסכום נכון? גם, איך אפשר לבדוק אם סכום הקצבת זקנה שלי נכון? האם הוא מקבל פנסיה נוספת? מה צריך לעשות? אלמן אלמנה, יש עוד זכויות. האם אנחנו מודעים לכל ההנחות וההטבות שרלוונטיות לאוכלוסיית האזרחים הוותיקים? אז גם פה יש שאלות מנחות. עכשיו, שלא תבינו, כל מה שכתוב פה אפשר גם למצוא בשתי דרכים האחרות שדיברנו, איך למצוא זכויות. גם אם אני אכתוב קצבת זקנה בחיפוש, אני אגיע לאותו מידע. או אם אני אכנס לפורטל, אמרנו, של הטבות כלכליות לאוכלוסיית האזרחים הוותיקים, אני אגיע לאותן זכויות. כל האתר פשוט מנסה לייצר כמה שיותר דרכי גישה לזכות, כדי שאנחנו נוכל באמצעות חיפוש מהיר או בדיקה או מעבר מעמוד לעמוד, למצוא את הזכות שאנחנו רוצים כמה שיותר מהר, בצורה כמה שיותר ברורה, ואנחנו פשוט צריכים לראות שהקריטריונים ומה שאנחנו מחפשים זה מה שרלוונטי אלינו, אוקיי? אז פה זה הטבות, אחרי זה הנושא של הטבות לאזרחים מיעוטי הכנסה. פה אני יכולה להראות לכם למשל, שהאתר נותן דוגמה, איך צריך להיראות הנחה בחשבון חשמל למי שזכאי להנחה בחשבון חשמל. אוקיי? יש הנחה בחשבון חשמל למי שמקבל קצבת זקנה עם השלמת הכנסה לדוגמה, או במקרים נוספים, או גמלת סיעוד, וככה זה צריך להיראות בחשבון החשמל. אוקיי? אז האתר ממש ממש מפנה אותנו לאיך זה נראה, כדי שנדע שקיבלנו את הזכות שמגיעה לנו. אוקיי? איך אפשר לקבל הקלה על הוצאות מים? מי יכול לעזור? זה כמו שדיברנו, הארגונים והמוקדים למיניהם, יש פה בשפות נוספות, למי אפשר לפנות, אוקיי? אז זה, כל המידע המרוכז הזה בצורת טבלה, אני מזכירה, הגעתי אליו באמצעות מדריך מיצוי זכויות, שזה בעצם ריכוז של כל הזכויות בצורה יותר סיסטמטית, יותר מסודרת ומתומצתת, וגם מאפשרת לנו להגיע לזכויות שלא היינו מספיקים להגיע אליהם, אם היינו מחפשים בצורה ארוכה או מפורטת אחרת. אוקיי? אז זה ככה הנושאים האלה של איך למצוא את הזכויות, ואיך לדעת מה צריך לעשות כשאנחנו מתקשים או כשאנחנו צריכים עזרה במימוש. אוקיי. אני ככה חוזרת רגע לשאלות. שאלו אותי שוב איך מגיעים לרשימה המלאה, אז אני אדגים פה עוד שני דברים. אם אני לוחצת על המילה כל זכות פה למעלה, אני מגיעה לאתר הבית, ואתר הבית, בחצי השני של הדף הבית, מופיעה הרשימה. פה זו רשימה מתומצתת, אבל פה בצד אני יכולה ללחוץ הרשימה המלאה, ולקבל את הפירוט המלא שראינו. אוקיי? חוץ מזה, חשוב לי להראות לכם, למשל, אם נכנסתי פה לפורטל של אזרחים ותיקים, שבכל עמוד, בכל דף, יש פה חלון חיפוש. זאת אומרת, אם אני משוטט לי באתר, מישהו חיפש פה נושא של מכשירי שמיעה, אוקיי? אז נניח נכנסתי לנושא אזרחים ותיקים, ואני רוצה לחפש את הנושא של מכשירי שמיעה. אז פה אני יכול לעבור ממש פרק ולקרוא ולראות האם יש מכשירי שמיעה, האם אין, האם זה קשור לבריאות, האם לא, או שאני יכול פשוט להיכנס לחלון חיפוש הקטן הזה, ולכתוב מכשירי שמיעה, ולראות שוב את תוצאות החיפוש. בסדר? אז פה למשל הוא נותן לי סיוע במימון מכשירי שמיעה לבני 65 ומעלה. אוקיי? אני נכנסת לזכות הזאת, ופה שוב אני יכולה לראות בחלון הירוק את עיקר הזכות. קופות חולים משתתפות במימון מכשירי שמיעה למבוגרים. החל מאפריל 2020 הזכאות היא לכלל המבוגרים. יש פה גם גבולות של סכום, ומבוטחים בביטוח משלים עשויים להיות זכאים להשתתפות נוספת במימון.
ופה אני יכולה לקרוא ממש יותר לעומק, אם זו זכות שמעניינת אותי, שרלוונטית, אני יכולה להיכנס ממש לעומק הזכות, להבין האם אני זכאי או לא זכאי, מה התהליך שאני אמור לעשות, איך לפנות לקופת החולים, האם מחליפים, ושוב, יש פה ממש מידע, זה שולח אותי למידע הרלוונטית לקופת החולים שלי על מכשירי שמיעה, אוקיי? יש פה קישור ששולח אותי ישר לאתר של קופת חולים, אחת מהם, שאני אבחר, לנושא מכשירי השמיעה, אוקיי? האתר פשוט מנסה לחסוך לכם את ההסתבכות, ולהקל עליכם להנגיש את המידע בצורה כמה שיותר מהירה וברורה. אוקיי? אני רק בודקת שוב אם יש עוד שאלות. אוקיי? אני רואה שיש פה גם שאלה לגבי נושא של פיצויים וביטוח לאומי. אז שוב, השיטת חיפוש שלנו, אם אנחנו רוצים לברר בעצמנו מה לעשות, זה למשל נושא, אני יכולה להיכנס ממש לביטוח לאומי. בואו נחזור רגע לנושאים, אני פשוט מדגימה איך למצוא, אוקיי? איך נכון למצוא. אז יש לי כמה אפשרויות. אני יכולה לכתוב פה ביטוח לאומי או תשלום פיצויים אחרי גיל פרישה, אוקיי? כי נראה לי שזאת הייתה השאלה. אני יכולה גם להיכנס פה לתחום תעסוקה וזכויות עובדים ולחפש את נושא תשלום הפיצויים, ואני יכולה להיכנס לתחום האזרחים ותיקים ופנסיונרים ולראות אם יש שם מידע על אזרחים ותיקים שפיטרו אותם מהעבודה שלהם. אוקיי? אז זה כל תלוי מה בדיוק פרטי המקרה, ולפי זה אני יכול גם לראות את התמונה היותר רחבה של הזכויות. כמו שאמרתי, המידע בסך הכל מגיע בסוף לאותן זכויות. הזכויות הן לא, אנחנו לא המצאנו את הזכויות. הזכויות נכתבות על ידי המחוקקים, על ידי הרשויות. אנחנו פשוט רוצים שתגיעו אליהם הכי מדויק שאפשר, הכי פשוט שאפשר, ושתבינו אותם הכי פשוט שאפשר, ולכן אתם תגיעו בסופו של דבר לאותה זכות. שוב, בגלל שנשאלתי שוב, הנושאים הם חשובים כי הם יכולים לתת לכם בצורה של משפך את התמונה הגדולה, ולכן אני כן ממליצה למי שיש לו זמן ללחוץ פה על הרשימה המלאה, בדף הבית של האתר, הרשימה המלאה, לראות את הרשימה, לעבור עליה, שוב, היא לפי א' ב', לא צריך לעשות את זה יותר מפעם, פעמיים, למצוא את הנושאים שיכולים להיות רלוונטיים לסיטואציית החיים שלכם, אוקיי? ובמקרה הזה, להיכנס ולקרוא ולראות את כל התמונה. פשוט זה נותן איזושהי תמונה מאוד מאוד רחבה ומלאה על האפשרות שלנו לממש את הזכויות שלנו בנושא הזה. אם זה יכול להיות מישהו הנה בואו נעבור על נושאים נוספים, אם זה יכול להיות נושא של השתלת איברים או הזדקנות או זכויות של גברים, או הנה יש פה אפילו את הנושא של טבעונים וצמחונים, אוקיי? שיש להם זכויות. הנה, אם אני אכנס לטבעונים וצמחונים, תראו שיש זכויות של ילדים שהם טבעונים וצמחונים, יש זכויות למי שמטופל במערכת הבריאות שהוא טבעוני וצמחוני. אז כל אחד צריך למצוא את אותו נושא שיכול להיות רלוונטי אליו, ולבחון האם הוא באמת מודע ויודע איך לממש את הזכויות שמגיעות לו. אוקיי? אז אני אסכם רק שגם אתר כל זכות, כמו שאתם רואים, צירף פה איזשהו כפתור תרומה למי שרוצה לסייע לאתר להמשיך לעבוד, ויש פה גם למי שאוהב בלוגים והצטרפות בפייסבוק, מי שרוצה להכיר ולדעת, אז זה גם אפשר ממש להיות חברים טובים של האתר, לקבל עדכונים ולהיות שותפים לכל הפעילות ולחדשות שקורות באתר. אז אני מאוד אשמח, אני מקווה שעזרתי לכם ככה להשתמש באתר יותר, להגיע יותר נכון למה שמגיע לכם. אני אשים לכם עכשיו, אם אפשר, בצ'אט משוב על ההדרכה ככה, שבזמנכם הפנוי, זה בעצם צריך לקרות בזמן הקרוב, תוכלו למלא אותו. וככה, אם אין עוד שאלות, אז אנחנו נסכם.
אפשר לשאול? כן. אני בעלי מגיל 45, יש לו קוליטיס, וכבר מעל 15 שנה יש פה גם בעיות שמיעה. אני מאמינה שבפעם האחרונה שקנינו מכשיר, בשנה שעברה כן קיבלנו הנחה, אבל רציתי לדעת לגבי קוליטיס מה קורה, ואם יש משהו אחר אז בואי אני לגבי אראה לך, השמיעה. אני לא אענה לך על השאלה שלך, אבל אני אראה לך איפה יכול להיות שיש תשובה, בסדר? כי אני לא מכירה את כל הזכויות, יש שם אלפי זכויות. אם בואי נחפש רגע את המחלה, יכול להיות, יש מחלות מסוימות שיש להן ממש דף מיוחד, אוקיי? דף מיוחד שיכול לטפל בזכויות הרלוונטיות למחלה. אז בואי, אני נכנסת רגע לדף שנקרא מחלות, אוקיי? יש פה מחלות, אתם רואים, לפי האלף-בית, וממש אפשר לחפש ספציפית את המצב הרלוונטי, אוקיי? תגידי לי אם את רואה. לא, זה צריך לרדת עוד יותר למטה, קוליטיס זה בקוף נראה לי. אז הנה, יש פה, תסתכלי אם יש פה משהו שיכול להיות רלוונטי. זה? מה? אני לא רואה. את לא רואה. אז אני לא מכירה את המונחים הרפואיים, אבל כדאי לנסות. אם יש פה... קוליטיס זה דלקת במעי הגס. אוקיי. אז אם יש פה משהו שיכול לעזור... יש פה דלקת, אני רואה משהו? זהו, אז יש פה... דלקת, פרקים, חולים, לא משהו שקשור אליו. אוקיי. אז אני אומרת, אני שוב, אני לא רוצה... חוץ מזה, אני שמעתי שמעל גיל 70 כבר ביטוח לאומי לא נותן כלום. מה, במכשירי שמיעה? אין לנו כאילו לחזור לקבל בדיעבד. זה נכון? למה את מתכוונת? לסיוע במכשיר שמיעה או במה? לא, סיוע במכשיר עכשיו, אני חושבת שכן נותנים לו, לגבי הדלקת במעי הגס. השאלה על מה מדובר. השאלה למה את מתכוונת ביטוח לאומי, לאיזה זכות? יש דברים שיש תשלומים או יש עזרה בזה. אני כל הזמן צריכה להיות איתו. אוקיי, אז שוב, צריך לנסות לראות אם יש לנו בריאות בגיל השלישי, אם יש אנשים שיכולים לעזור לנו, עם מידע, או אם זה משהו שקשור למחלות ספציפיות, או האם הוא מוגדר סיעודי, אני לא יודעת להגיד לך, אבל זה דברים שאפשר להיכנס. תודה. יש פה למשל קישור לעמותה שנקראת רעות, אוקיי? של אשל, שהיא יכולה לתת מידע על מחלות ותפקוד, אז כדאי לנסות, גם אם את לא מצליחה בעצמך, לנסות לפנות לגופים שיכולים לעזור. אוקיי? גם פה תודה רבה. טוב, בהצלחה. אוקיי, אז אנחנו מסיימים. תודה לכל מי שענה על המשוב, ותודה שהייתם איתנו על ההשתתפות, ובאמת הכוח שלנו הוא להשתמש באתר הזה כמה שיותר, זה הכוח שלנו כאזרחים, מול מי שנותן לנו את הזכויות. עדי, תודה רבה לך. תודה רבה. סימה, ותודה רבה למשתתפות שלנו על השאלות שגם תרמו, ואני מקווה שעוד ניפגש לעוד הברכות כאלה. להתראות. להתראות.